השכרות והאלימות הקשה בין בני נוער במועדונים ובגנים הציבוריים החליטה קבוצת הורים בבאר שבע שלא לשבת מן הצד, וכך בערבי סוף השבוע, היום למשל, הם יוצאים למוקדי הבילוי כדי ללוות את בני הנוער ותופסים לעתים את מקומם של גורמי החינוך והאכיפה. טל ארציון על הורים שנלחמים באלימות. רוסלן ואיתן היו עוד ילדים כשהכדור פילח את גופם. רוסלן היה בן 17 ואיתן בן 16 וחצי. שניהם נורו בתחילת פברואר כשבילו ליד מועדון ריקודים בבאר שבע. חבר נוסף שהיה איתם נפצע. שלושתם על פי סימנים בזירה היו בגילופין. אני עדיין לא מעכל את זה, את האמת, אני אגיד לך, זה לא הגיוני, זה גם ילדים קטנים. לא שהם היו מתעסקים בכאלה דברים, זה ילדים קטנים, כלום לא ראו בחיים שלהם רצח, פתאום זה לא הגיוני. סבתא של איתן שגידלה אותו לא יודעת הרבה עברית, היא רק יודעת לומר מה הוא היה בשבילה. זב, נגד זב. סיירת ההורים בבאר שבע, שיוצאת בסופי שבוע לאזורי הבילוי, פגשה אותו באותו ערב טרגי וכמעט הצילה אותו. הם עברו בדיוק והם ראו את רוסלן. אז הם לקחו אותו הבית, והוא לא היה שיקור, לא היה כלום. למה לקחו אותו הביתה? כי הוא רב שם עם חברה שלו משהו. רוסלן החליט שוב לצאת מהבית ולפגוש את החברים, אבל באותו ערב הוא פגש את מותו. רואים ברחובות ילדים בגילאי 11 ו-12 משתכרים עד אובדן הכרה. לפני כמה שנים הייתי בכל מיני ניידות של אלם והרשות למלחמה בסמים, דאגנו בגלל הסמים. היום הדאגה שלי היא בגלל האלכוהול. הוא הרבה יותר זול, הוא הרבה יותר זמין, וההשפעות שלו מהירות. וזה הפך להיות מכת מדינה. צביה שוורץ, מורה לריתמיקה, היא המנוע של הסיירת. למרות שיש לה בבית משמעת עם גבולות ברורים, היא עדיין מודאגת. הורים אומרים, יש לי ילד טוב, אני נותן לו 100 שקל, הוא הולך ומבלה יפה. לא, אנחנו אומרים, קומו, תתעוררו, קחו אותם למקומות הבילוי, תבדקו עם מי הם מבלים, תבדקו איך הם חוזרים ב-4-5 לפנות בוקר, באיזה מצב. בשעה 10 צביה נפרדת מהילדים ומהבעל ומתחילה את הלילה שלה. מאוד קל להגיד, מערכת החינוך תפוקה והמשטרה אשמה והעירייה לא בסדר. אנחנו אומרים להורים, תיקחו אחריות, תסתכלו בראי ותגידו איפה אנחנו טעינו. אם המצב של הנוער הוא כזה, אנחנו כהורים נכשלנו. משהו כאן לא בסדר, אנחנו באים לנסות ולתקן. התחנה הראשונה בלילה שיגמר ב3 לפנות בוקר היא פגישת מטה, עדכונים וחלוקה לצוותים. צעירים שם אומרים ערב טוב והולכים ולא מדברים עם הנערים. כן, החבר'ה שם פעם ועוד פעם, שנתרגלו שאנחנו קיימים חלק מתוך הפארק, ולאט לאט הם ייפתחו מולנו. פארק רמב"ם, אחר כך פארק י"א, אתם תעברו בביג דאנס, לוודא שהוא סגור, וחורשת הפעמון בנווה נוי. בתום הסיבוב הזה אנחנו ניפגש איתכם בפורום. הסיירת מגיעה לפארקים שהם אתרי הבילוי הפופולריים בלילות סוף השבוע בבאר שבע. זה לא עולה כסף להיכנס כמו למועדון, וזו האופציה היחידה להיפגש. ערב טוב! שמת כיפה. מה שלומכם? הכל 10. אתם רוצים לשתות? כוס אחד בשביל חבר שלי. כמה אתה? אני? 15. עוד לא. 14 וחצי, נו נעגל את זה. 13. אכן כן. למה הוא בן 16? אני אישית בן 15 וחצי. נו, כמה שתאמינו, אני בן 15. תגידי לי מה ההבדל. עם ילדים שיש צורך בטיפולים שונים, אם זה ללוות אותם בפרויקטים, אם זה ללוות אותם לגמילה כלשהי, כמובן בשיתוף פעולה של ההורים, אנחנו נפגשים איתם גם באמצע שבוע. אנחנו נפגשים בוועדות שהעירייה יוזמת למצוא פתרונות לזמן הפנאי של הילדים. העבודה לא מסתיימת בלילה, היא רק מתחילה בלילה. מה, אתם שותים עכשיו והולכים לפורום מתודלקים? לא מתודלקים, 2-3 כוסות כל אחד. ואיך אתם הולכים להמשיך את הערב מכאן? אנחנו אישית, אנחנו נשארים פה, הולכים לשכונה, יושבים, הם אישית הולכים לפורום. והם ממשיכים לשתות? לא. כן, שם גם לשתות. שם גם לשתות. שם אני לא יודע, אני לא איתכם בפורום. אני חושבת ש... איך תהנה אם אתה שותה כל כך הרבה? למה לא? נגיד, אני ביישן. מוזיקה זה הולך הכי טוב. אני ביישן, בלי השתייה אני לא ארקוד לך. בדוגרי. היתרון הנוסף של הפארקים הן הפיצוציות שנפתחות בסמיכות ומספקות אלכוהול יחסית זול לבני הנוער. אפשר לשתות בשקט אלכוהול, יש מבצעים טובים, בקבוק וודקה אבסולוט יחד עם 5 רדבול ב100 שקלים, זה מחיר יפה וטוב. 5 נערים מתחלקים על זה ואפשר ב20 שקלים להעביר ערב נהדר.
מועדון הפורום מתחיל להתמלא באחת בלילה, ודווקא פה שותים פחות בגלל המחיר. החגיגה האמיתית מתרחשת בחוץ, זו תחנת התדלוק האחרונה. מטרת הסיירת היא להפגין נוכחות, להתקרב ולהתריע מפני אלכוהול, חוסר שליטה ואלימות. אתה לא שותה? לא, לא שותה. עכשיו תן נשיפה. עוד. אדום, אסור לנהוג 5 שעות עכשיו, את קולטת? אתה רק נשפת זה אדום, זה אומר שהרמה שלך בדם, תראה פה מאחורה כתוב לפחות 5 שעות לא לנהוג. זה אומר שאני הולך ליהנות במסיבה רצח. אני בצד שלך, אני לא רוצה שיקרה לך כלום. לא יקרה לי כלום, אני לא נוהג ולא שום דבר. אנחנו לא גורם אכיפתי, אנחנו גורם הורי שבאים לבחון, לדבר עם הנער, לראות מה המצוקות שלו ולנסות לפתור את המצוקות בדרך של הבנה ושיחה ולא בדרך של אכיפה. מה זה מבחינתך לילה מוצלח? זה קשה. לילה מוצלח שעובר בשקט. שאנחנו נפגשים עם נערים שיושבים, צוחקים איתם, מדברים, מספרים על חוויות קדומות, והולכים הביתה לישון ב3 לפנות בוקר, שלא פינינו אף אחד לאף מקום. הלילה כמעט עבר בהצלחה, אבל מחוץ למועדון, כמו תמיד, מישהו בכל זאת עבר את הגבול. איך קוראים לך? היי, דבר איתי. הוא לא מגיב. תפתח את העיניים, תסתכל עליי. מה שתית? אלכוהול. בוא לתוך הפורום, קח שמאלה ליד הכניסה, יש פה ילד מאולף לגמרי שטוח על הרצפה. בוא עם עוד גבר, תביא את ציון ובואו. הלילה זה נגמר בלי אלימות, מי יודע איך ייגמר בשבוע הבא. ההורים שלך בבית? רק לא, רק לא. מה זה לא ההורים? אנחנו חייבים לדבר איתם. ב10 החודשים האחרונים טיפלה הסיירת בכ40 נערים ונערות. מאז אותו רצח בפברואר מתנדבים דואגים גם להעיר את ההורים כדי שיראו איך הילד שלהם חוזר הביתה. עכשיו נעשה מעבר חד לנושא אחר. 64 לוחמים